אז אני אייל, וזה הסרטון המייצג לפרויקט שלי. אחד הנושאים החמים בתחום הרכבים החשמליים זה Battery Safety. הנושא הזה מתחלק לשתי תחומים בתוך עצמו, אחד ברמת התא, בפן האלקטרוכימי שלו, ושתיים ברמת המערך, בפן הפינוי חום שלו, יכול להגיע גם לרמת הפינוי חום מתא בודד. אפשר לראות בגרף בצד ימין איך חודשי השנה החמים מעלים את מספר התאונות. תאונה של מערך סוללות, אנחנו יכולים לראות כאן בסרטון אחת ממנה, זה thermal runaway, שזה פיצוץ בלתי נשלט מתגובה איזוטרמית בתוך התא. אחת השיטות לפינוי חום שנמצאת היום בהמון מחקרים, זה שימוש ב-PCMים, חומרים משני פאזה, קיבול חום גבוה, טמפרטורת התחה קבועה, אבל חיסרון מאוד בולט של מוליכות טרמית. השיטה שאני מביא כאן היא ייצור ננו חלקיקים בסינתזה ישירה של חיזוק בתוך החומר עצמו, בתוך המטריצה של החומר, לשיפור המוליכות הטרמית שלו. לאחר שביצעתי את הניסויים האלה, בוצעו אפיון של החלקיקים על ידי קריוסם, בדיקות יציבות טרמית של DSC ובדיקת מוליכות טרמית. פיתחתי מערכת טרמית מלאה של 10 תאי ליתיום, שבודקת אפליקטיבית בעצם את השימוש בחומרים משני פאזה וההשפעה שלהם על התאים, עם קירור עקיף של מים. בסך הכל זה נקרא מערכת היברידית. בוצעו ניסויים של המערכת המלאה, נותחו תוצאות של טמפרטורה של התאים והשוואה בין רפרנסים, ולבסוף ביצעתי גם אנליזה נומרית שנתנה לי עוד מידע על המערך שלי שלא יכולתי לקבל מהניסוי הפיזי, וביצעתי ולידציה גם בהשוואה לניסוי הפיזי שביצעתי. בסופו של דבר מה שיש כאן זה שיטה חדשה לשיפור המוליכות טרמית לחומרים משנים פאזה. יש כאן הגברת הפוטנציאל לשימוש ויישום תעשייתי של חומרים משני פאזה במערכי סוללות שכיום זה עדיין רק במחקר, וקירור ופינוי חום יעיל באמת מעריך את חיי התאים מבחינה אלקטרוכימית ומעלה את בטיחות הנוסעים.